מוטי. שלום מוטי. אני רק רציתי לראות, אולי חסלה פה, אולי יש לך פה איזה סואב בבית, אני לא אפילו, אז אני מבסוט אלייך. אני הולכת. שלום. מה נשמע מוטי? באתי... היי מוטי, השכנה אמרה לי רק לבוא לכאן כי לא בדיוק הסכמת לדבר איתה והיית אמורה לסגור את הדלת כבר. היי מוטי, פשוט נגמר לי החלב, אתה יכול להביא לי חלב אחד? אני צריכה לעוגה? יש לך חלב בבקשה להביא לי לעוגה? היי מוטי, באתי לבקש קמח. יש לך קילו קמח אולי? היי מוטי, יש לך אולי שתי לימון, אני באמצע להכין לימונדה. היי מוטי. יש לך כוס מים? רק כוס מים אחת. אני מצטערת. רק כוס מים. אין לי הרבה. אתה יכול להביא לי כוס מים אחת. כוס מים. היי מוטי. אתה יכול להחליף לי נורה? היי מוטי, אל תשאל. הבן שלי הביא לי פרחים לכבוד שבת מהגן. ישר הביא לי, והערכתי את אותה שיפוס, לא אכלתי יותר, וזה כבר האלרגיה עלתה לי וכל האף שלי פה. בקיצור, באתי לשאול אתכם, יש לך אולי טישו או סתם אפשר להגיד לך כי פשוט נגמר לי כל המבלת טישו, אז אם יש לך טישו, לא אכפת לי, אם תביא לי טישו, נגבת משהו שאני... רק רציתי לבקש קטן! היי מוטי, יש לך קוטג'. היי מוטי, אני השכנה החדשה פה ממול. רציתי לשאול אותך, אולי יש לך ביצים? תגיד מוטי, יש לך אולי ביצים? היי מוטי, יש לך אולי ביצים?